ונתחיל בעצם בפרטים הכלליים, אודות העונים על הסקר. וכמו שהזכרתי קודם, 283 איש ענו על הסקר נכון לרגע זה. הסקר עדיין זמין לכל מי שרוצה להמשיך ולהשפיע. לצורך הכנת הנתונים לטובת הדשבורד, עצרתי בעונה מספר 251, אבל זה מספיק די לשקף את המגמות בשטח. אז כמו שאתם רואים, חוץ מוואטסאפ ופייסבוק, ג'יפולוג זה הפורום המוביל בישראל, הוותיק והמוביל. רוב אנשי השטח מעדיפים את ג'יפולוג בתור פלטפורמה לקשקשת, העברת הזמן במשרד, או סתם לפרוק תסכול, בעיקר סביב משבר גיל העמידה וכדומה. אני חושב שסקר נוסף יוכל לספק יותר נתונים סביב העניין הזה, אבל לא נדון על זה כאן. אתם יכולים לראות גם מימין שהגיל הממוצע או הגיל השולט בשטח הוא בטווח שבין 35 ו-55, מה שמאפיין גילאים אלו, שוב פעם, משבר גיל העמידה, בזילה לכיוון דיונות של חול, סלעים וסתם שטח כזה או אחר, הרבה תסכול מהשגרה, רצון לפרוק עול, וכמובן בריחה או סוג של אסקפיזם, שזה מילה מכובסת לבריחה, מכל המצב המחורבן שיש כרגע בארץ. אני מדבר כמובן מבחינה פוליטית, סוציו-אקונומית, וגם על זה כדאי לדבר אולי בפעם אחרת. מה עוד אנחנו יכולים לראות כאן? פרטים אישיים אודות העונים, אלה הנתונים שאספתי, מעבר לזה לא נספו פרטים אחרים. אפשר לראות שהמין הזכר שולט בשטח או בטבע, המין הנשי או שלא רוצה לענות, מתבייש לענות, או שפשוט קשה לו לסובב את ההגה, הגה השטח, הגה הרכב הספרטני בשטח, מסיבה כזו או אחרת. למין הנשי די קשה כנראה עם פלטפורמות רכב השטח, גדול מדי, לא עונה על דרישות מינימום, שטחים מקיר לקיר, ריפוד מתקלף, מחסור בשיקי USB, מקום לפודרה וכדומה. לרוב מדובר כמובן בחוסר נוחות עם כל רעשי השקשוק של הברזלים, בעיה לקבע את כלי האיפור ברכב השטח וכדומה. זה יכול להסביר מדוע כל כך מעט נשים מסתדרות בשטח. כולנו כמובן תקווה לראות שינוי במספרים הללו. מה עוד אפשר לראות? רוב אנשי השטח או רוב המטיילים בשטח הם נשואים עם משפחות, שהמספר הממוצע של הילדים הוא בין 2-3, או 50, מעל 50% או אפילו 60% מהמשפחות יש להם יותר משתי ילדים. לגבי מיקום גיאוגרפי, מבחינתי אין פה דברים מפתיעים. אין לנו פה בעצם גולשים או עונים מאזור פתח תקווה, כמובן לא מפתיע. גם אין פה, בקרב אנשי השטח, אין הרבה מהעיירות מתחרדות, עיירות פיתוח לצערנו. גם בקרב אנשי הערים, עיין ערך ירושלים, אין הרבה אנשי שטח, לפחות הסקר לא הגיע עד לשם, נעצר איפשהו בשער הגיא. לא קשה להסביר את זה, מדובר בסך הכל בעיר שהיא די תקועה בזמן, רכבי השטח כנראה לא מצליחים לרדת לכיוון השפלה או דרומה, לאזור מדבר יהודה או אפילו מעבר לכך. שוב פעם, גם פה כולנו תקווה שהמצב ישתנה. אם ניקח בחשבון את הבריכה המונית מירושלים לאזור השפלה, גוש דן, אזור שבו המטרוסקסואל שולט באופן ניכר,
בשטח, אפשר להסביר מדוע כל כך מעט אנשים מירושלים, פתח תקווה, טבריה, ענו על הסקר. מה עוד אפשר לראות? תחביבים. אז באופן לא מפתיע, אנחנו יודעים שטיולים רגליים וספורט מוטורי הם התחומים המועדפים בקרב אנשי השטח. מה שמעציב ודי מפתיע הוא שרק 6 עונים כמדומני רואים את ערוץ אחד, או יותר ליתר דיוק מעדיפים לצפות בשרון וקסלר מעבירה את תחזית מזג האוויר, וזה די מפתיע. אולי אם נצליח להבין מדוע ולמה, נוכל להסביר זאת טוב יותר. לצורך כך, אלחץ על התחום הנ"ל. בחרתי בתחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר, ואבצע ניתוח אנליטי כדי להבין מי הם אנשי השטח שאוהבים לצפות בשרון. ובכן, רוב הצופים בשרון וקסלר הינם נשואים עם ילדים, כמובן סחרים, בגילאים 35 עד 55, מאזור השרון. אני נמנע בקרב אלו. מה עוד אפשר לראות? רוב הצופים בתחזית מזג האוויר נוהגים בלנד רובר, ניסן, סביר להניח שזה לא ניסן ג'וק, אלא ניסן פטרול, בהתחשב בעובדה שניסן טראנו נכחד או הולך להיכחד, וכמובן טויוטה. אלה שלושת רכבי השטח המובילים בקרב הצופים בערוץ אחד. אפשר כמובן לראות את זה גם פה. לנד רובר, ניסן וטויוטה. נחזור הלאה, נאפס את הבחירה שלנו, כדי שנוכל להגיע או לדון בממצאים הנוספים. בכל מה שקשור להסמכה או הכשרת שטח, לפני הירידה לשטח או בכלל, אפשר לראות ש-65% מהעונים בסקר מאמינים שיש צורך בהכשרה, אבל היא לא הכרחית. וזה די עצוב. רק 24% חושבים שזה הכרחי, ו-11% כלל לא חושבים שיש צורך באיזושהי הכשרה, אם מדובר בחילוצים, נהיגת שטח, טיפוס על דיונות וכדומה. מי שכן עבר הכשרה, או מי שחושב שעבר הכשרה, זו כבר תמונה אחרת לגמרי. ופה אנחנו נסתכל על הגרף הימני, ונוכל לראות שמעל 50% מאנשי השטח קיבלו סוג של הכשרה לא פורמלית, או מאמינים שצפייה ביוטיוב, סרטונים של אנשים שמטפסים על דיונה כזאת או אחרת, כמובן עם היד מחוץ לחלון, או צפייה בחבר מטפס על מעלה ורדית, בעצם מספק את הצורך או את הכלים להמשיך מכאן לבד. הכשרה עצמית או צפייה בחברים או צפייה בסרטונים ממוחזרים ביוטיוב כנראה מספק 54% מקרב אנשי השטח. וזה כמובן מצב לא תקין, מצב שדורש תיקון מיידי. וזה המקום להזכיר שבקרבנו ישנם מדריכי שטח מנוסים ומסוכסים שיכולים להדריך הכשרות של יום, יומיים, סופי שבוע. ישנם כמובן מסלולים פורמליים, שנתיים. אפשר רק ללמוד, אפשר רק לשפר, אפשר כמובן למזער את הסיכוי לתאונות בשטח, וחשוב מאוד לקחת סוג של הכשרה מעבר לצפייה ביוטיוב או חברים אחרים. ואם כבר דיברנו על גברים מסוכסים, לצערנו אין בקרב הקטגוריה הזאת נשים, יכול להיות שיש ואנחנו לא יודעים, אבל בכל מה שקשור לרמת הסיכוס, אנחנו רואים פה בעצם שני גרפים, מצד שמאל הרכבים שחילצו הכי הרבה בשטח, ומצד ימין הרכבים שחולצו מספר הפעמים הרב ביותר בשטח. בשתי הקטגוריות מוביל לנד רובר, סביר להניח שמדובר בדיפנדר ודיסקאברי. אני נוטה להאמין שמדובר בדיפנדר, הרכב המסוכס ביותר, החזק ביותר והטוב ביותר לחילוצים. על זה נדון בהמשך, כמובן.
מה עוד אנחנו רואים כאן? אז בכל מה שקשור למותג המוביל בשטח, לנד רובר מוביל ובגדול, אחריו אנחנו יכולים לראות את סוזוקי, ומעט אחריו את טויוטה. אתם בוודאי שואלים את עצמכם איפה ג'יפ ממוקמים, איפשהו שם הרחק מאחור. לא מפתיע שכן מדובר ברכב עם הרבה פלסטיקה וריפודים. אנשי שטח אמיתיים מסוכסים מעדיפים את רכבם ספרטני, ורסטילי, ניתן לשינויים, מודיפיקציות, בנייה מחדש, פירוק והרכבה תוך שניות, מודולריות, כמובן אמינות ועוד. אם כן, לא מפתיע שלנד רובר מפתיע בקטגוריה הזאת. פרט נוסף ומעניין שהצלחתי לקבל או להסיק מהסקר, הוא ש86% מהעונים על הסקר מאוד מרוצים, או אפילו אפשר לומר מאוהבים ברכבם. 10% שוקלים להחליף את הרכב במותג אחר, ואילו 4% כלל אינם מרוצים מרכבם הנוכחי. אם ירצה להבין מי הם אותם 86% הקיש על הפרוסה הזאת, ואז נוכל לראות שבקרב אותם אנשים המאוהבים ברכבם, אפשר לראות שלנד רובר מוביל ובגדול. ג'יפ כמובן מסתרך איפשהו שם מאחור, שוב פעם פלסטיקה, ריפודים מעצבנים, רכב צעצוע וכדומה. סוזוקי וטויוטה קצת מאחורי, הרבה מאחורי לנד רובר. נתון מאוד מעניין, אבל לא מפתיע. אני כמובן לא אובייקטיבי, למרות שאני מנסה לגבש דעה אובייקטיבית, לא כל כך מצליח. מה עוד אנחנו יכולים ללמוד מהסקר הנ"ל? לגבי בטיחות, 94% מהעונים על הסקר מחזיקים באופן קבוע ברכבם ציוד חילוץ כזה או אחר. בואו ננסה להבין מי הם אותם 94%. הקיש על הפרוסה, העלה למעלה, והציץ במותגים המובילים בשטח. וכמו שאנחנו יכולים לראות, בקרב אותם 94% שהם מחזיקים בציוד החילוץ קבוע ברכבם, לנד רובר מוביל, הוא באופן לא מפתיע, הרבה מקום, הרבה מרחב, פלטפורמה מסוכסת, קווים ישרים, המאפשרת עיגון ואחסון קל של כל ציוד כלשהו, בין אם זה מקרר, פותחן בירות, ארון בגדים וציוד חילוץ. לא מפתיע. נאפס את הבחירה ונדבר כרגע על אותו צינור מיותר הידוע בשמו הייליפט. כפי שניתן לראות, רוב אנשי השטח, או ליתר דיוק 73% מאנשי השטח, כלל אינם מאמינים בהייליפט או לא רכשו הייליפט, או רכשו ולא משתמשים בהייליפט, או רכשו, לא משתמשים ולא השתמשו לעולם בהייליפט. מבין אנו שכן רכשו הייליפט או כן משתמשים בהייליפט, 7% מקבים אותו על גגון הרכב. 5% מקבים את ההייליפט על הפגוש האחורי, ואילו 1% בודד, וטוב שכך, מקבים את ההייליפט על הפגוש הקדמי. ובכל מה שקשור לקיבוע ההייליפט בתוך הרכב, 15% מהנשאלים עושים זאת. וכדי להבין מי הם אותם 15%, או באיזה רכב הם משתמשים, או איזה רכב מאפשר להם לקבע בנוחות ובמקצועיות ובביטחון מלא את ההייליפט, פשוט נקיש על הפרוסה ונראה כיצד זה משפיע על תוצאות המדגם. ונגלה להפתעתנו שהלנד רובר לוקח במקום הראשון, וזאת כמובן בזכות הפלטפורמה הוורסטילית, המרחב העצום, הקווים הישרים, האפשרויות הבלתי נגמרות לעיגון וקיבוע חלקי חילוף, חילוץ וכדומה. עד כאן תוצאות הסקר הראשון שנערך בישראל. מקווים שנוכל לשתף ממצאים נוספים בעתיד הקרוב. אנחנו כמובן תלויים בשיתוף הפעולה שלכם. אפיצו את הסקר הלאה בקרב חבריכם, הפורומים והרשתות החברתיות. נשתמע וניפגש בשטח.